ונאמר עכשיו שלום לחבר הכנסת, השר לשעבר לשירותי דת, מתן כהנא, המחנה הממלכתי. שלום, חבר הכנסת כהנא. שלום, אמיר. אז אני רוצה קודם כל לשאול אותך, כמי שהיה שר לשירותי דת מיד לאחר האסון הזה, ומי שנדרש כמובן להתמודד גם עם המציאות הזאת בשנה שאחרי, איך אתה רואה את המסקנות האלה שפורסמו היום? אני חושב שמה שבעיקר חשוב במסקנות האלה זה צופה פני עתיד, שיישמו את המסקנות כדי שאסון כזה חס ושלום לא יקרה שוב. אני אומר לך שכשאני הגעתי לתפקיד השר ובאתי לארגן את האירוע של השנה אחרי, גילינו תמונה נוראית, באמת תמונה נוראית. הכתובת בעצם הייתה על הקיר, מבולקה, בלתי נתפסת. אתה יודע, אני לא יודע אם הציבור יודע, אבל בתוך מירון יש שם כמה בעלים וכמה שייכויות, והחלקה עצמה היא חלק שייך לפה, חלק שייך לשם, ומקומות מסוכנים, באמת מבולקה מטורפת. ואני מקווה מאוד שעכשיו, בזכות המסקנות של ועדת החקירה, בשנים הבאות זה ישתפר. כן, אז הזכרת את השנה הזו מיד לאחר האסון, והיית שם, ובעניין הזה צריך לומר גם, היו מסקנות ביניים של הוועדה הזו שיושמו, ועברנו בשלום את האירוע הזה, אבל יש חלק מאוד מדאיג בדוח הזה שפורסם היום, בכל מה שנוגע לאירועים רבי משתתפים, בעניין הזה באופן כללי, לא דווקא מירון, אלא אירועים רבי משתתפים באופן כללי, יש עדיין חקיקה שחסרה בהקשר הזה, כלומר, כלים שיינתנו בידיה של המשטרה כדי להסדיר אירועים כאלה. אתה לגמרי צודק, וגם אנחנו שבאנו לטפל באירוע של השנה אחרי, ראינו שיש לקונות גדולות שמקשות עלינו להתמודד, מקשות על המשטרה להתמודד, דברים לא פשוטים. אני לא מכיר את הדוח לעומקו, אני מניח לפי מה שאמרת עכשיו שכנראה יש גם התייחסות לדברים האלה, אבל בהחלט מצאנו שיש לנו גם פערים בחוק שמקשים עלינו להתמודד עם הכנת אירוע המוני. חבר הכנסת כהנא, אני יכול להניח, אתה שומע חלק מהתגובות במערכת הפוליטית, בעיקר כאלה שמאשימים אתכם, כמי שהיו בתוך ממשלת השינוי שמינתה את ועדת החקירה הזו, כאילו יש כאן איזשהו מהלך פוליטי. מה אתה עונה לביקורת הזאת? אני לא רואה בדיוק איך שיש פה מהלך פוליטי. מהמעט שאני הספקתי להתרשם מהדוח הזה, הוא דוח מקצועי שפונה לאנשים שבעיניי רלוונטיים, דורש מאנשים שהיו בראשי מערכות או בראשי ארגונים לקחת אחריות על מה שהיה שם. בעיניי זה, אתה יודע, לא צריכים לקחת אחריות, אחריות היא אינהרנטית, אחריות היא בילט אין בתוך התפקיד הזה, בין אם זה השר, בין אם זה המפכ"ל, בין אם זה ראש הממשלה. אלה דברים שכולם היו צריכים לדעת אותם, וכראשי ארגונים וכראשי מערכות, זה בפירוש האחריות שלהם. ובכל זאת, כאדם פוליטי, אני שואל אותך, איך אתה מפרש את ההמלצה של הוועדה בעניינו של ראש הממשלה נתניהו? אין, מטילים עליו כמובן אחריות אישית, אבל אין המלצה אופרטיבית בעניינו. תראה, שוב, אני לא מכיר את השיקולים שוועדת החקירה הממלכתית עשו בהקשר של מתי גם להמליץ על פעולה או אקט אקטיבי, ומתי רק לציין שלמישהו יש אחריות. בסופו של דבר, בעיניי, כאשר יש מקום שכולם ברור להם שהוא בעייתי, כולם ברור להם שהוא מסוכן, וכולם יודעים שמאות אלפי אנשים מגיעים לשם שנה אחר שנה ברגע מסוים, אז כן, גם ראש הממשלה אמור לפחות לשאול מה קורה, האם אנחנו ערוכים לזה, האם מישהו יתכונן לזה כמו שצריך. בסוף, אתה יודע, ראש הממשלה, על דברים משמעותיים שקורים במדינה, הוא אחראי. הוא אחראי, גם אם הוא לא אשם, הוא אחראי. חבר הכנסת כהנא, בוא נלך אל עוד כמה עניינים שמעסיקים את המערכת הפוליטית ואת כולנו למעשה כחברה, ובראשם כמובן חוק הגיוס. מה בעיניך הפתרון הנכון שיאפשר את גיוס אחינו החרדים, או פתרון שיביא שקט לחברה הישראלית בגזרה הזאת, הכל כך טעונה לאורך שנים? אני חושב שדבר ראשון, אחרי השבעה באוקטובר, כולנו הבנו שסוגיית הגיוס והשותפות בנטל היא לא סוגיה של שוויון ושל אישו חברתי, זה סוגיה ביטחונית שנוגעת ממש בקיום מדינת ישראל. אנחנו לא יכולים להסתפק בצבא קטן וחכם, אנחנו צריכים צבא גדול ובשאיפה חכם. ולכן אנחנו חייבים את אחינו החרדים נוסעים יחד איתנו במצווה הגדולה ובחובה האזרחית של הגנה על מדינת ישראל. אני מאלה שמאמינים שבכפייה כנראה לא נגייס אפילו חרדי אחד, ולכן אני חושב שהמתווה שהמחנה הממלכתי מציעים, מתווה שנכתב עם הרבה מאוד עזרה של חרדים
עמוק מבפנים של החברה החרדית. זה המתווה הנכון, זה מתווה שבעצם מדבר על כמה מסלולים שיאפשרו לכל אחד לבחור מסלול שיאפשר לו לשמור על אורחות חייו באופן מלא, יתוגמל בהתאם, ככה שגם אם הוא יתגייס לצבא, הוא יהיה במסגרת שהוא יוכל לשמור בעל אורח חייו החרדי באופן מוחלט ומלא, וגם להיות מתוגמל בהתאם. אני חושב שזאת הדרך, ואני מקווה שכולם יבינו את גודל השעה ויצטרפו להצעה הזו. וכשאתה מדבר עם ההנהגה החרדית, איזה גשר אתה מוצא משם ליישום של דבר כזה, אם בכלל? אז ראשית, גם כשאני מדבר עם הנהגה החרדית, אני שומע מהם שגם הם מבינים שאחרי השבעה באוקטובר מה שהיה הוא לא מה שיהיה. והם גם מבינים את הצורך הזה להצטרף. הם כמובן מצידם מדברים על מבחינתם על האקסיומה שמי שלומד תורה לא יתגייס, ומבחינתם אפשר לדבר רק על אלה שלא לומדים תורה ברגע מסוים. אני חושב שבסופו של דבר כל נער ונערה בישראל יצטרכו לעשות איזשהו שירות למען המדינה. אתה יודע, לא בכך זה צריך לקרות בגיל 18, גם אם זה יידחק קצת. בוא נניח שבן אדם שבאמת לומד בישיבה יהיה איזה פלוס שנה, שנתיים, שלוש, לראות שאם הוא באמת מתמיד או שהוא עוזב את הישיבה. כן. בתור מישהו שלמד גמרא בחיים שלו, זה משהו מאוד מאוד לא פשוט. זה לא מתאים לכל אחד לשבת וללמוד, להעמית את עצמו בועלה של תורה, מה שנקרא. ולכן אנחנו צריכים לראות שאנחנו עושים את זה בשאיפה, בהסכמות רחבות, ומביאים את המסלולים הנכונים, כדי שכל נער ונערה בסופו של דבר במדינת ישראל ייתנו איזשהו שירות למען המדינה. אגב, גם כאן אני מוכרח להחזיר אותך לשנייה לממשלה שבה היית חבר. למה לא עשיתם את זה אז? היה שר ביטחון שקראו לו בני גנץ, אתה היית חבר בממשלה הזו, ראש הממשלה נפתלי בנט. למה הדבר הזה, הסדרה הזו של סוגיית גיוס החרדים, לא הוסדרה אז? אני חושב שדבר ראשון, כי לא הספקנו, פשוט לא הספקנו לעסוק בזה. ואני חושב גם, אתה יודע, בסוף מה שקרה בשבעה באוקטובר זה פטיש ענק על הראש של כולנו, שמלמד אותנו שאין לנו ברירה אלא לעסוק בזה עכשיו. וגם אם לא עסקו בזה בעבר, אז אפשר תמיד לחזור אחורה, למה לא, למה לא. עכשיו צריכים להסתכל צופה פני עתיד, ולהביא איזשהו משהו שיכניס את אחינו החרדים להיות שותפים איתנו במצווה הגדולה ובזכות הגדולה להגן על מדינת ישראל. טוב, אם כבר הזכרנו את השר בני גנץ, חבר קבינט המלחמה, אז איך אתה מסכם את הביקור שלו בארצות הברית? גם כאן שמענו הרבה מאוד ביקורת מצד הקואליציה על המהלך הזה שהחליט גנץ לעשות. איך אתה מסכם את הביקור הזה? אני חושב שזה ביקור מאוד מאוד חשוב למדינת ישראל, כי בסופו של דבר גנץ נסע לשם כדי להבהיר לאמריקאים דברים שאני חושב שכולנו מסכימים עליהם. גנץ נסע להבהיר להם שאין כזה דבר לסיים את המלחמה בלי שמטפלים ברפיח. גנץ נסע להבהיר להם שאין שום מקום לדבר על מדינה פלסטינית, שזה רעיון לא רלוונטי. גנץ נסע לדבר על המשך הספקת תחמושת למדינת ישראל, על המשך הספקת המטריה המדינית למדינת ישראל, כל הדברים האלה שהם באמת בקונצנזוס, ולצערי, מסיבות כאלה ואחרות, חברי הממשלה של נתניהו פחות בקשירות לטפל בהם מול האמריקאים, וגנץ, בגלל שהוא באמת אהוד ומקובל במסדרונות השלטון, יכול לטפל בזה, וזה לטובת כל אזרחי מדינת ישראל. חבר הכנסת מתן כהנא, אני מודה לך מאוד שדיברת איתנו. תודה, תודה רבה לך. תודה, אמיר, תודה.